בוקר טוב, יום שני, 10 באפריל, חול המועד שמח, מועדים לשמחה. אנחנו שוב עם כל מה שנמצא על סדר היום כאן בכנסת. נתחיל כמובן בנושא הביטחוני, בהסלמה הביטחונית הקשה של השבועות האחרונים, בהתייחסות מעט רחבה יותר. השר לביטחון לאומי, תמר בן גביר, ממשיך לטעון שהמשמר הלאומי שאמור לקום יפתור את הבעיות, בעוד אחרים מבקרים את עצם הקמתו. אז האם מדובר בפתרון מעשי? אם לא, מה כן יכול לעצור את המשך הידרדרות המצב? אנחנו רוצים לדבר על הסוגיה הזאת עם האלוף במילואים, יצחק בריק. שלום, בוקר טוב. שלום, שלום. אז בואו נתחיל באמת באירוע של המשמר הלאומי. אנחנו מדברים עדיין על משהו די אמורפי. הקימו ועדה שתקבע איך הוא יתנהל, למי הוא יהיה כפוף, כמה אנשים יהיו שם וכו', אבל בכל זאת, העובדה שיהיה גוף ביטחוני נוסף, יכולה לתרום באמת לביטחון האישי, או שמדובר כאן בסיסמה יותר מאשר במהות? קודם כל, אני רוצה לומר בצורה ברורה וחדה, מה שבן גביר קורא משמר לאומי, זה ממש לא משמר לאומי, ואני אסביר מה זה משמר לאומי עוד מעט. אבל מה בן גביר אומר? אני רוצה לגייס עכשיו 3,000 שוטרים, לחבר אליהם עוד אנשי מג"ב, בוא נגיד סדר גודל של 10,000 אנשים, שבעצם תעסקו במה שהמשטרה היום לא מגיעה אליה, כמו פרוטקשן, רציחות של ערבים, גניבות של חקלאים, ועוד דברים מהסוג הזה, שבדרך כלל משטרה מספיק גדולה וטובה יכולה לעסוק בזה. אבל היות ובשנים האחרונות עזבו את המשטרה 2,000 שוטרים, ובמקום לחזק את המשטרה בשוטרים שיביאו, בעצם אומרים, לא, אתם תישארו חלשים, אבל אנחנו נביא את השוטרים האלה, אין מה שנקרא משמר לאומי, באחריותו של בן גביר, כולל בנוסף לזה אנשי מג"ב. אז מה עשינו? קיבלנו קבוצה קטנה של 10,000 אנשים, שעוסקת בימי דיומה, כלומר בשוטף, לא במלחמה הגדולה, נדבר על זה עוד מעט, ובעצם מצירה את צעדיו של המשטרה, במקום שהכוח הזה ייכנס למשטרה, והמשטרה תהיה אחראית עם פיקוד אחיד, גם על מה שהיא עושה ביום יום, וגם על התוספת שבן גביר רוצה להוסיף. אז זה לא משמר לאומי. עכשיו מה זה משמר לאומי? ופשוט אני נדרם כל פעם מחדש, שמדברים פה אנשים שהם גם שרים, שלא מבינים מה זה משמר לאומי. כשאנחנו מדברים על משמר לאומי, אנחנו מתכוונים להקים משמר שייתן תשובה למהומות הנוראיות, שיהיו בתוך מדינת ישראל במלחמה הבאה. במלחמה הבאה שיפלו כל יום 3,000 משהו צבי ברקטות על העורף הישראלי, שאלפי לוחמים מהחיזבאללה, השתוללות ביהודה ושומרון, מאומות קשות בתוך מדינת ישראל, החמאס גם הוא, ינסו בעצם להיכנס פנימה, ירוצו בתוך הערים הגדולות והכפרים, לא רק בערים המעורבות, יש להם 400 כלי נשק לערבים הקיצוניים היום, 400,000 כלי נשק, יש להם בונקרים של תחמושת שהם גנבו מהצבא, והפעם זה כבר לא יהיה 6,000 כמו בשומר החומות, ראינו מה הם עשו, במשטרה לא הועילה בכלום, אלא יהיו הרבה יותר, והם יגידו, זה הזדמנות חיינו, נצל את המצב. מה אבל האלוף בריק אמור לעשות את המשמר לאומי עד שנגיע לתרחיש האפוקליפטי והמדאיג שאתה מציג? זה לא תרחיש אפוקליפטי, זה העובדה, זה מה שיקרה. אלה העובדות שהולכות להיות פה. ולכן את המשמר הלאומי צריך להחזיק לפחות 50,000 איש. ואיך מגבונים את המשמר הלאומי? אני אסביר. דרך אגב, הדוגמה של ארצות הברית היא דוגמה מצוינת, אני אתן אותה עוד מעט. יש היום קרוב ל-200,000 לוחמים, קצינים, נגדים, חיילים, שאין להם יחידות בצבא, כי הצבא קיצץ את היחידות בשנים האחרונות לדעת. הם לא התגייסו למלחמה. ביניהם יש לוחמים ששירתו ביחידות הכי מובחרות. צריך לקחת מהם 50,000, לבנות חטיבות ודודים, ואולי אפילו אוגדות לפי אזורים, שיהיה לזה מפקד, אלוף, אני יכול אפילו להציע מי, גרשון הכהן שמוכן להוביל את התהליך הזה, הם לא צריכים לקבל הכשרה כמו של שוטר, שזה עולה אלפי שקלים, הם צריכים בעצם לעשות מטווח פעם או פעמיים בשנה, הם צריכים כל אחד במקומות שהוא יושב בו, בכפר, בשכונה, ברגע שיש מאומות וערבים מתחילים קיצוניים לרוץ ולראות, לצאת מהבית, לקבל נשק אם אין לו נשק ברישיון, ממקום שיהיה מוסדר מראש, משטרה קרובה, כל מה שקשור בזה, ולהגן על המשפחה, על השכונה, להגן על החנויות, להגן על האנשים מפני כל הפורים האלה. זאת אומרת, בבת אחד יצאו לרחובות הרבה מאוד אנשים, וזה לא כוח שצריך להגיע משום מקום.
אבל אתה מתאר כאן פעולות שהן במידה מעצמאיות. אנחנו גם רוצים שהגוף הזה כן יהיה כפוף לאיזשהו סדר והיררכיה ויקבל הוראות. אז הנה, אז אני מסביר, לא עצמאיות. למשל תל אביב, יהיו שם 3 גדודים, למשל ירושלים 2, באר שבע כנל, יהיה לכל מקום כזה, לכל שכונה, מפקד, יהיה פלוגה וגדוד, יהיה מגד, וככה יחלקו את הדברים, ויהיה מפקד המשמר הלאומי, שבעצם תפקידו יהיה, זה להגן על אוכלוסייה במלחמה מול טרור. אין ביכולת מה שאומר בן גביר, אשר לעשות את התהליך הזה. את זה אפשר לבנות בגרושים, משום שאין צורך להכשיר שוטרים, הם צריכים לדעת לירות ברובה, לעמוד ברחוב, ולא לאפשר להרוס, לפגוע ולהרוג את האנשים. עכשיו עושה מילה לגבי ארצות הברית. זה בדיוק מה שעשו בארצות הברית. בארצות הברית הקימו משמר לאומי, מיליציות, הם קוראים לזה, שאנשי מילואים, שהם בעצם תחת השליטה של המשרד להגנה האמריקאי, או מה שנקרא מחלקת ההגנה האמריקאית. מתחתם, מתחת למחלקה ההגנה האמריקאית, יש מפקד של כל המשמר הלאומי בכל ארצות הברית, אבל המשמר הלאומי מתחלק למדינות, לכל מדינה יש את המשמר עם היחידות שלה, בסך הכל יש את המשמר הלאומי של ארצות הברית כולו. מה תפקידו של המשמר הלאומי? של אותם אנשי מילואים, בעיקר לעסוק באסונות טבע, שיטפונות, צערות, סופות, רעידות אדמה, אבל בשנת 2001, כשהתמוטטו התאומים, 11 לספטמבר 2001, הם נכנסו גם לעיסוק בטרור. היום הם המשמר הלאומי מול טרור ברחובות, בתוך ארצות הברית, ומחוץ לארצות הברית. זאת אומרת שהבינו בארצות הברית, שצריך אנשים שהם לא המשטרה, שיהיו בשטח ומיד, ברחובות שהם חיים בהם, ויגנו על האוכלוסייה, על הרכוש. זה בדיוק מה שצריך לעשות בישראל. אבל בדיוק, ואת זה לא עושים. לכן כל מה שנקרא משמר לאומי זה תוספת למשטרה. לא מעבר לזה. אבל זה לא נותן פתרון למלחמה הגדולה. אם האלפים שירוצו פה ברחובות זה יעשו שמות. כן. וניתן לקוות ואולי גם להעריך שבאמת הוועדה שעכשיו הוקמה כדי לבחון את הפעילות של המשמר הזה גם תתייחס גם לתקדימים ולפעולות שכן היו מוצלחות בעולם וגם לעזרות שאת חלקן נשמעת כאן. אלוף במילואים יצחק בריק, תודה רבה שהיית איתנו, תודה רבה. תודה גם לך. טוב, ועכשיו לנושא קצת יותר משמח, ביום רביעי הקרוב, ממש בעוד יומיים, נחגוג ברחבי הארץ את המימונה, מה שהפך כבר לחג לאומי במדינת ישראל. אנחנו רצינו לצלול קצת למקורות של המסורת הזו, איתנו הפרופסור מאיר בוזגלו מהאוניברסיטה העברית, יושב ראש תנועת תיקון. שלום פרופסור בוזגלו. שלום לכם, ערב טוב. טוב, באמת זה במעבר חד, אבל זה קשור. זה קשור בגלל שעם כל המניעה ועם כל האיומים, יש כאן בשורה חיובית בחג הזה. מדובר בחג אביב שבמסורות ישראל באשר הם, אם זה באיראן, הנאורוז, הפרסים, אם זה הסהרני הקורדית והמימונה כמובן המרוקאית, זה חג אביב שקיבל משמעות מאוד מאוד ייחודית אחרי שביעי של פסח, אנחנו אחרי קריאת ים סוף, ואז החג הזה מקבל מטענים מאוד מאוד מעניינים. במקור זה חג המימונה, זה המזל, או האמונה, או מימון, אבא של הרמב״ם, על המתנה שהביא לנו הרמב״ם, וכיוצא בזה כל מיני אפשרויות. בסופו של יום זה יום ידידות. יום ידידות בין יהודים, כי זה סוף סוף היום שבו אין טלוויזיה במעגל סגור, ואנשים יוצאים לבתים ומבקרים זה את זה, וזה בניגוד לכל ההסתגרות של ליל הסדר, וזה גם יום ידידות יהודי-ערבי. זאת אומרת, הערבים היו מביאים, בחג השני, היו מביאים את החמץ ליהודים, והיהודים היו מזמינים אותם ומביאים להם גם כן קערה מלאה עד כל טוב, ויושבים וחוגגים ביחד, יהודים וערבים ויהודים בכלל כמובן באשר הם. היום זה באמת תפס, באמת, איך אומרים, זה כבש את כל הישראליות, זה פעם היה חג לפוליטיקאים, חג למופלטות, היום זה מגיע ממש לכל העדות, לכל רחבי הארץ, וזה בקטע של הגזר, זאת אומרת, זה בקטע של הטוב, זה בקטע של בנייה של חברה משותפת.
בזמנו עשינו בתנועת תיקון מימונה ברהט עם כל השכים הבדואים, ופתחנו פתח לתקווה, הרבה רוצים ברצון טוב. יש המנון שאבא עליו השלום, שהוא גדול פייטני יהודי מרוקו, כתב על המימונה, שהוא ממש, אבא היה ממש מקורב לדיינים של מרוקו, ובכל זאת הוא מדבר על יום ידידות יהודי ערבי, ויוצא נגד הפוליטיקאים, במיוחד הפוליטיקאים הערבים, שפועלים לא תמיד לטובת האינטרסים של העם שלהם, אבל זה חג עממי. וכמובן, מי לא מכיר את המופלטות, והנה אתם מראים את השולחן המלא כל טוב הזה, והמחיאות כפיים והשמחה, זה יציאה החוצה. איפה אנחנו יכולים לראות, אגב, עוד דוגמאות? דיברת על האירוע שאתם אז קיימתם ברהט, שכן יש באמת את החיבור הזה היהודי-ערבי סביב המימונה, שבאמת יותר דומה למה שהגיע, נקרא לזה, ממרוקו. הרי במרוקו לא היו יהודים כאלה ויהודים אחרים, כמו שאנחנו אוהבים לדבר כאן, ושהחג הזה גם מצליח לעשות את החיבור לשמחתנו. אז תראה, היום, היום יש, יודע, יש איגוד ערבים בישראל שקוראים להם מימונה. עכשיו עם ההתחממות של השלום עם מרוקו, אז בכלל, ברית יוצאת מרוקו עושה עם עם השגרירות, עם הקונסוליה המרוקאית, גם כן חגיגה מאוד גדולה. זה בקנדה, זה בניו יורק, זה בצרפת, וזה פה בקהילות ישראל באשר הם, אצל מתנסים, בחגיגות רחוב. אז בזמנו קיבלנו לעשות את זה ממש בלב תל אביב, אבל לא הצלחנו להרים את האירוע הזה. אני מקווה שמישהו אחר ירים את זה. זה חג שמחה שבאמת מחלחל, הילדים מביאים את החברים שלהם, אלה אשכנזים, אלה מזרחים, אשתי אשכנזייה, אבל היא אלופה במופלטות. בקיצור, יש, ברוך השם, זה באמת חג שמחמם את הלב, אנחנו צריכים את החג הזה נואשות, כי זה מדבר על החלק הטוב, שם את הפוליטיקאים רגע אחד בצד, העם פוגש אחד את השני, זה לא חג, זה חג ידידות, זאת אומרת, בליל הסדר אנחנו נפרדים, ברמדאן אנחנו נפרדים, אבל יש ימים שהמורשות אומרות אנחנו יכולים לדבר כמורשות, לאו דווקא כזכויות אזרח או במערכת משפטית. ואז פוגשים אדם את האדם, פוגשים את הקצב, פוגשים את השמחה. זה החלק הטוב. אז זה באמת נורא יפה שגם התקשורת ככה מסקרת, ואנחנו גם כן הפרשנים והמסבירים מוזמנים מאוד, כמו הזמרים בחג העצמאות. באמת זה יופי, זה דבר מאוד יפה, וצריך באמת לטפח. אני מבין שעכשיו יש בכנסת גם כן, יהיה אירוע מימונה כן, גדול. ברביעי בערב לראשונה מציינים כאן את המימונה בכנסת, יוזמה של יושב ראש הכנסת אמיר אוחנה, כמובן בן ליוצאי מרוקו. כן, דיברת אגב בהקשר הזה, שפעם זה היה איזה משהו שהפוליטיקאים רחבו עליו, ופתאום זה כן נכנס גם למיינסטרים הפוליטי בצורה כן חיובית, נקרא לזה. לגמרי, לגמרי. זה נהיה עממי. זה אבא כתב פיוט מאוד גבוה, לא נוכל לעמוד עליו עכשיו, ממש מחבר את זה לאתוס היהודי בפסח עם קריאת ים סוף, דבר שם היהודים והערבים, יחדיו כולם מסובים ואת ליבם מטיבים, ונענה ומופלטה והכל, דבש כמו שאומרים. זה אנחנו צריכים הרבה מהדבר הזה, מקווה שזה יפגוש את החמיצות שלנו בצורה קצת תבונתית. אני רציתי להזמין את השופטי רעב, לקרוא להם האושפיזין של המימונה, כן? לתת להם מופלטות ככה, באמת לפנק אותם, כי באמת זה מלחמות מלחמתנו. אז שיהיה לנו, איך אומרים, תרבחות אדום, מזל, כולנו צריכים מזל, שמחה וחדווה, ובעזרת השם רצון טוב, זהו. אמן ואמן. יש לסיום איזה מסורת אחת ככה שהייתה יותר נפוצה במרוקו ופחות נשמרה, שאולי שווה לנסות לחדש ככה בימים האלה דווקא? היו יוצאים הרבה לטבע, זאת אומרת, היו יוצאים הרבה לטבע, האירוסין, שידוכים, כל מיני דברים כאלה. תראה, זה לא יזיק לנו קצת לעסוק איזה חג פנויים פנויות בימינו, עם כל העיכובים והחתונות המאוחרות, והשם ישמור עם הזגר. זה קצת לחזק קצת את הפנויים פנויות הזה, יכול להיות שזה המימונה, יכול להיות הזדמנות טובה. מעניין, מעניין, ושבאמת נדע לנצל גם את היום השמח הזה שבא עלינו לטובה, באמת לחיבורים בתוך העם שלנו כולם. פרופסור מאיר בוזגלו, יושב ראש תנועת תיקון, האוניברסיטה העברית, תודה רבה רבה שהיית איתנו, וחג שמח. תודה רבה, כל טוב, כל טוב, חג שמח. זהו, ואנחנו סיימנו את החלק שלנו בבוקר הזה שלכם, לוח שידורנו להמשך היום כאן בערוץ כנסת, ב-2 הזירה המרכזית, ב-3 החדשות, ב-7 תא הכתבים, 7:30 המוסף היומי, וב-8 שחור לבן. תודה רבה שהייתם איתנו, חג שמח, יום טוב.